במהלך החודשים האחרונים התקיים במכון למחקרי ביטחון לאומי מסע למידה בו נבחנה המדיניות הישראלית בנושא הביטחון הלאומי של מדינת ישראל במטרה לגבש אסטרטגיה לחיזוק המדינה ולשימור אופייה היהודי והדמוקרטי. הערכה האסטרטגית לשנת 2023 התמקדה בבחינה ביקורתית של האסטרטגיה הישראלית נוכח השינויים האדירים בעולם ובאזור. שינויים המשפיעים על הסדר העולמי, על המזרח התיכון ועל הזירה הפנימית בישראל. בדקנו באיזו מידה האסטרטגיה הישראלית הנהוגה תואמת את אתגרי הביטחון הלאומי המתפתחים. ולמול הפערים שמצאנו בין האסטרטגיה להתהוות המציאות, ניסחנו המלצות למדיניות חדשה. מדינת ישראל היא מופת להתמודדות עם אתגרים מוחשיים ומיידים. היצירתיות הישראלית, כושר האלתור ותרבות ההישרדות שלנו יצרו מערכת ביטחון לאומי המצטיינת בטיפול בבעיות דחופות וקשות. עם זאת, איננו מצטיינים בפתרון בעיות מתמשכות וסבוכות. על אף האפשרות המעשית לדחות את ההחלטה על פתרון ארוך טווח לבעיות אלו, אנו טוענים שבשנים הקרובות היעדר החלטה היא דרך הפעולה המסוכנת מכל הדרכים האפשריות. הערכה דנה בין היתר באסטרטגיה עבור בעיית הגלישה למדינה אחת, יהודית ופלסטינית, בהיעדר פתרון של היפרדות. במענה לתוכנית הגרעין האיראנית, הממשיכה להתקדם. בתמורות הפנימיות בישראל ובארצות הברית, המסכנות את היחסים המיוחדים עם וושינגטון. ובאסטרטגיה להתמודדות עם שינוי האקלים על רקע חוסר היציבות שהוא מייצר במזרח התיכון. בשם חוקרי המכון, אני מאחל לכם קריאה מהנה.